חיים חנוך לנער, לחיים ולברוכה, ערב שבת שלום. והשבת, שבת ערב ראש השנה, שבת פרשת ניצבים, בטח שיש לנו מה ללמוד מפרשת ניצבים לראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. היום, כפי שמובהר בחסידות, הולך על ראש השנה. כולנו ניצבים ועומדים. מה אנחנו עושים בראש השנה? מכתירים את הקדוש ברוך הוא למלך, מלוך על העולם כולו בכבודך. חשבתם פעם, חשיבה קצת לא שגרתית, אולי אפילו קצת מופרעת, מה יקרה אם לא נכתיר את הקדוש ברוך הוא? אם לא נמליך את הקדוש ברוך הוא? כולנו ממליכים, ואם לא? אז כך, הפרשה שלנו מסבירה, רש"י מבהיר לנו, למה נקים אותך היום לא לעם? אומר רש"י, כל כך היה תורח להקים אותך לפניו לעם. עם ישראל הוא עם של הקדוש ברוך הוא. עם, יש לו שני משמעויות במילה עם. עם מלשון עוממות, גחלים עוממות, גחלים כבויות. זה הולך על עם ישראל כאשר הם קשורים עם המלך בקשר קצת כבוי, מורה על הריחוק בין המלך לבין העם. עם זה גם מלשון אמו וסמוך לו. יש מצב בעם ישראל שהם העם של המלך, אבל הם לא מרגישים את המלך. בראש השנה אנחנו מכתירים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים ממנו שאנחנו רוצים להיות לפניו לעם. אנחנו רוצים להרגיש את מלכותו של הקדוש ברוך הוא. שלא יהיה כמו אדון ובריות, שלא יהיה כמו רועה עם שברים ובקר, אלא יהיה כמו מלך שהוא בערך לעם. ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, למען הקים אותך היום לא לעם, להיות לפניך, להיות מולך, להיות הקדוש ברוך הוא, תהיה איתנו. מלך יושב על כיסא רם וניסה, המלך יושב, הוא יורד כדי להיות איתנו, חלק מאיתנו, ואנחנו מתרוממים להיות איתו. זהו הסוד של ההכתרה, להתקרב אל המלך ולהרגיש אותו, ולהתברך, להיכתב ולהיחתם בשנה טובה ומתוקה. רגע אחד, רגע אחד לפני שכולנו מאחרים אחד לשני, כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה, כבר חודש, אפילו חודש וחצי, שאנחנו מנצלים כל הזדמנות לאחל לכל יהודי כתיבה וחתימה טובה. ועוד קצר, חשוב מאוד. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב שאל פעם שאלה. עם ישראל מתפללים תפילת מנחה בערב ראש השנה. ברוב הקהילות מתפללים את המנחה ממש בדקות שלפני כניסת החג, ככה נושק כבר לשקיעה, הדקות האחרונות של שנת תשפ"א נמדים בתפילת מנחה. ואז מברכים ברכה מאוד מוכרת, ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת, ואת כל מיני תורתה לטובה. השנה הזאת, תשפ"א, מה כבר יש לברך? החקלאים כבר לא בשדה, הבנקים סגורים, אין עסקים, מה יש לברך? אין הגרלת לוטו בדקות הללו. מה זה ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת? כבר חודש וחצי אנחנו מדברים על השנה הבאה. אומר רבי לוי יצחק כך, האיחול, הייחול, הגדול ביותר שאנחנו משתוקקים לו ומאחלים אחד לשני זה גאולה, התגלותו של מלך המשיח. ועם זה לא מחכים לשנה הבאה. המלוכה של הקדוש ברוך הוא מראש השנה האחרון תתגלה בימים האחרונים, בדקות האחרונות של השנה יתגלה מלך המשיח את ראש השנה בבית המקדש. שבת שלום לחיים, לחיים ולברוכה.